תעשה לי את אחי, מה? לא כלום. דאוס, תפעיל את המשחק, דאוס. קום יא נוב! בסדר, באמת, אתה נוב. תום, בואי אליי הביתה, תום. לא, עדיין לא. מה תגיד לך? זרחתי. כן. תום, בא, איזה כיף. בוא תום, ייכנס. אתה ממש להתכנסי את דאוס, תקף דאוס, שם במשחק בבקשה. וואי, דאוס, חשוב גם לי. תראה, אני מדבר איתו. מה שלומך דאוס? שלומי בסדר, וגם אני מקווה שגם אצלך. אצלי בסדר דאוס. אתה יודע, אומרים לי שאני מכוער, זה נכון? כן. תום, דבר איתו. מה שלומך דאוס? שלומי בסדר, וגם אני מקווה שגם אצלך. דאוס, אתה יכול לעזור לי? בשמחה, אני מתוכנת לעזור לאנשים. דאוס! כן. כן. דאוס! כן. איך אפשר להוריד משחקים? שלום גם לך. לא! עוד פעם הבאגים האלה! שלום גם לך. אולי תנתק ותשים מחדש. טוב, אני אנתק את עוד זה אפילו לא מחדש. דאוס? שלום גם לך. יאמר לך שלום. עוד פעם, צריך לנתק באגים! בוש. אוקיי. כן, דבר איתו, תום, מתק. מה שלומך דאוס? שלום דאוס. דאוס, תפעיל לי את המשחק. אז תשאר במשחק, תשאר במשחק. עכשיו, זה מוסיף את המשחק. לא יש לך אותה. תראה, תום, זה הדבר הכי טוב שלנו בחיים. זה תסתכל. זה פשוט מדהים, לא? בוא נדבר עם זה. זה לא סיים המשחק. זה לא סתם הומו. כן. באמת? כן. מתי יצאת מהארון? הולכים אל התפריט הראשי. כן. בוחרים במשחקים להורדה. מה חשוב? ושם... בגלל זה יצאתי מהארון? בגלל זה? נעצמו כזה עכשיו. עכשיו תעשה, אל תציג, תעשה, כאילו לא עזוב כאן. דאוס, תפעיל את השיר שלי. קדימה, תראה אותי. לא, חכה, אתה לא פועל פשוט. נו, אין לא משחק, לא פוגע גם. תעשי מתעשי משחק, לא תעשי מספיק. מפלט העקרונות, לפי הקשפלות. פחק בשביל הסבל. תפסתי על איזה קבל, אני לא מאמין זהו יצא כזה אפס. אם הייתה לו אחות, היא הייתה עכשיו בגבל. התחתונה, היא רואה מה לעשות. כי זה יותר אתה בצד בפירה. אולי לפי איזה תקרה. מה הייתי פה? Everybody say!
תודה. דינג. דאוס, תפעיל את השיר על רונו בבקשה, אני רוצה לשיר אותו. דאוס. קדימה. אני לא קולט שזה הוא ולא אני רונה עזבה אותי בשביל חבר דמיוני דיכאוני בדיוני זה ממש לא רציני רק חושב על זה ונהיה עצבני מבין אותם איך היא לא קולטת לא קוראים לזה אהבה זה נקלדת רק משחק של אצבעות אין כאן ממש קטע ואם נביא לפי אני אספק בשבילך זה אמיתי בשבילו זה רק משחק אז יש לי תובנה לפחות ככה זה נראה אז זהו זה מציאות מדומה נותן רעים במקום להיות המשפט בופס את הכבשים אני לא רוצה מאיזון אני מתקרב ושני את הכיוון המשכי אותי ויודעים שיער בזור אם שלחת למייל לשם הסל מזור יום אחד הדין לי שבלעצה את שיקר הוא לא קיים רק אם תראו היית האחת שלי עכשיו הסל דאוס, ביי. ביי דאוס. ביי ולהתראות.